את חמשת הממים אתם מכירים? כל כתבת תוכן או הודעה לתקשורת חייבת להכיל את חמשת הממים. אז מי הם חמשת הממים? בואו נכיר. בבונוס תקבלו עוד מם אחד. אז מי הם חמשת הממים? מם ראשון, מה? מה אתם מוכרים? מה המוצר? מה השירות? מה אתם מוכרים? מי? המי הוא בעצם שניים. גם מי אתם? מי אתם, השם של העסק, פרטי יצירת קשר, מי? ומי הלקוחות שלכם? למי השירות מיועד? למי המוצר מיועד? מי הלקוח? מדוע? למה דווקא עכשיו? מדוע אתם כותבים את זה עכשיו? היה איזה חג, יש לכם מבצע, מחיר מיוחד, אירוע פוליטי, מדוע? בנוסף, מתי זה קורה? מתי המבצע, מתי האירוע, מתי? מיקום, איפה? ומם אחרון תוספת בונוס, מחיר. מה המחיר של המוצר, שירות, מה שאתם נותנים. אז אלו חמשת הממים שלנו. ועכשיו תורכם. מה חמשת הממים שלכם? תכתבו לי. בהצלחה.